אנחנו עליכם. בסרטון שנייה. חדש. לא התחלת אפילו את האינטרו, אבל בסדר. מקסים, למה אני לא יכול להיכנס לביצת דרקון? תגיד. אגוורס. מה זה אגווה? זה ביצת דרקון, תלמד. אבל אני... אוקיי, סוף סוף נכנסתי. שהדבר שרציתי יעשה לי. תלך לשלטים, איזה כיף אתה הולך לשלטים. אוקיי, תכנס כאילו הנה, לכאן. הכל פה 4? 2 מתוך 4, הנה. תלך בתיבה לגרין, לך לגרין. אני בגרין. אתה אתה בטוח? בילוד. אוקיי, יופי. שניתים אנשים. לא, אנחנו לא, כי זה רק אחד בכל קבוצה. אז מה אבל אנחנו- מקסים, אני אתים על שניהם. כן, רגע, אני לידך, אני ליד הגרין. אז אני- כביכול אנחנו בונים אחד לשני וטים. אוקיי, התחלנו. אוקיי, הנה הביצה, בואו נחסום אותה. שיט, לא בחרתי בקיט. אוקיי. מעניין, שלום יש לך אחד ויליג'ר נדיב. יש כאן גולד ואיירון, זה הכל. הדיימונד לא מופעל. איפה... הנה הדיימונד. איפה הברזל? לא יודע איך להסביר לך. הנה יש הברזל. גולד. רגע, בוא נראה כמה זה יעלה. שריון, אוקיי. כך. חסר לי עוד גולד. אוקיי. נשים את הארמור. מה אתה כבר מכין ארמון? אנחנו צריכים לבוא אחד לשני. זה אז יותר מה? חשוב. אוקיי, בואו נכין אוכל. הכנתי, בוא נראה כמה. 15 סטייקים. 15. לא, אני צריך בלוקים. אוקיי, אני אאסף דיימונד בשביל בלוקים. וגולד, פעם לא מזיק. אוקיי, אני בונה אליך. בסדר, אני בינתיים אוסף בלוקים. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, בום. גמר. כן, אני גם בונה לך. אוי, מנסים לצלוף מקסים. איך מישהו כבר, לא רק שהוא בונה אליי, אלא גם הוא כבר השיג דיימונד. איך זה הגיוני? אוקיי, הוא בונה איש לך. אבל איך הוא כבר השיג הרבה דיימונד? אין לי שמץ. ואוקיי, תבנה לי מהר. הוא צולב בי. מקסים. אמונה וכוח עד אין סוף. כן. לא. איי. אוקיי, שרדתי. מקסים צייר. יש לי חרב. מקסים הוא עליך. זה משחק של אגוורס לא מוצלח. יו, מקסים יש לי חרב וארמור. אני לא בטוח אם זה מקסים, יספיק להגן. הוא עליך. זהו ג'י. הנה המבנה. הוא יורה בי. אוקיי, נכין מהר בלוקים. נו. הוא בייש לי. הוא צולף בי. מנסה לצלוף בי. תפנה אליי כבר, אין לו אפילו נשק. כן. לקחת את הגולד מהר. בוא נראה אותך. עכשיו בוא נראה. תביא את כל האיירון שיש לך. גולד, אני אכין גולדן אפל. כן. אני הולך להרוס לו את הביצה. ולהגיד לו ביי ביי. מה, בשביל גולדן אפל צריך לפחות 2 דיימונד. 2 דיימונד? כן. היי, לא חסמת לך את הזה. וואי, מקסימום הוא יהרוס לי את הזה. אנחנו צריכים מקוש. מקסימום אני בינתיים שומר על הזה שלך. אוקיי, הכנתי לי מקוש מאיירון. אוקיי, אני הולך... מה? הרסת לי את הביצה, ממש תודה לך. בוא תהרוס לי, לא נהרוס לאף אחד.
בוא, כאילו לא נהרוג. הרגתי אותו. הוא בא עליי. אז הרגתי אותו. תשמע, בוא נהרוס לו את הביצה כי אין לי חיים. איפה אתה? סבבה. רגע, אני אכין לי פיקאקס. יש לי כבר פיקקס, בוא כבר. רגע. זה למה אני לא אוהב להיות חי בתים. וואי, כמה בר... אוקיי, הוא בא אלינו. איפה? אני בלי חיים, רק מה שתדע. אכפת לי? אני כבר נלחמתי בו. בוא נראה אותך. איי, אוקיי, אני מת עכשיו. איך חלק קטן. אליו כבר. יש לך כבר ערב מגולד? אתה רוצה לראות לך שאני... תסביר לי. יאן בו. אוי לי. ממני. פשוט לא אכפת לך. צלע. אני הרסתי. שהוא כבר מת? כי הוא כבר מת לגמרי. אוקיי, אני אכין לי חרב כמו שלך. תכין גם לי כי שלי כבר נשברת עוד שנייה. 1, 2. בול 2. יופי, תודה שגנבת. זה ממש כיף. כן, זה היה ממש כיף. אוקיי, רק גרין. הגרין זה אני. רק אני נגדך. ולי אין ביצה. אז אנחנו צריכים קודם כל לשבור את הביצה. בשביל שזה יהיה הוגן. כן. וקודם בוא נכין לנו השריון הזה שעולה... מה זה? תכין לי, אין לי אפילו... גם... תכין גם לי. תכין לעצמך, הנה. יש לי רק 3 איירון. גולד. אז תיקח. תביא קצת. אין לי כלום, בזבזתי את הכל עד שלי. רגע, באיש שלי יש טונות. אני הולך לאיש שלי. אל תגנוב מהאיש שלי. תגנוב מהאיש שלך. בסדר. וגם אני צריך ממך, להרוס לך את הביצה. כי אז זה לא יהיה הוגן. מקסים. מה אתה רוצה? זה הולך להיות GG, כי זה די בטוח שאני נצטרך. כן, צודק. ביי ביי ביצה. וואי, רק גולד אחד. היי! מה אני עוד יכול לבנות מגולד? רין. תודה על כל זה, אבל אין לי בעיה. זה מה שאני יכול לקנות מגולד. אבל לא משנה. אתה מוכן? נעשה את זה באיש שלי. אני מכין לי בלוקים. למה בלוקים? שאני אבנה לאמצע. לא צריך לבנות לאמצע. אנחנו נעשה את זה מהר. ביי. מה לא? זה ייקח לנו שנה. בוא נבדוק כמה דקות אני מצלם 8 דקות, אוקיי, מקסימום בוא נעשה את זה מהר באיש שלך. מה אמרתי לך? אוקיי, יאללה, אתה מוכן? רגע, אני אוכל לי קצת סטייקים. אוקיי, 3, 2, 1. זה היה די מהר. מודדתי כל כך מהר. איך אני יוצא מפה? אוקיי, זה מוציא לי. אוקיי, אז תודה שצפיתם, תנו סאב ולייק. תתנו לייק וסאב, אז יאללה, ביי.